בלילה הילד צחק בחלום, מדוע הילד צחק בחלום? אולי הוא חלם שהפיל הגדול ישב ושיחק עם הילד בחול. אולי, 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 אולי הוא חלם שענן שובב עשה מן השמש בלון של זהב, ובא מן היער הרוח חלץ, תלה את בלון הזהב על עץ. אולי, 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 אולי הוא חלם שדובון אהרון עלה על כיסא וטיפס על ארון, ושם הוא מצא מתנה נחמדה שאמא החביאה אתמול מילדה. אולי, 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 אולי. ואמא ודאי תשאלנו היום, מדוע צחקת ילדי בחלום? והוא יחייך ועיניים נפקח, אבל החלום נעלם ונשכח. אבל החלום נעלם ונשכח. ודי, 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 ודי.